טוב, אז בהרצאה הקודמת בעצם התחלנו לנקות את הקוד ולסדר אותו. טוב, בואו נמשיך. אז אנחנו עכשיו בשלב שאנחנו רק רוצים לסדר את הקוד, זאת אומרת אנחנו לא רוצים להוסיף פונקציונליות, אלא רק לעשות שהקוד יהיה יותר מסודר. אז בואו נסתכל על הקוד. אז האמת היא שיש לנו פה קלאס ליין וקלאס פרי-הנד, והאמת היא שאין שום סיבה שהם יהיו באותו, בתוך קלאס פורם אחד. אפשר אולי להוציא אותם בעצם החוצה. אז אם כך נעצור את התוכנית. ונגדיר שני קבצים, אחד שנקרא ליין ואחד שנקרא פרי-הנד. וניגש לקלאס המרכזי שלנו, ואת קלאס ליין ניקח ונשים אותו בקובץ ליין, נדרוש את קלאס ליין שיש פה ונסגור את זה, וניגש לקלאס הפורם אחד שלנו, ניקח את קלאס פרי-הנד ונדרוש את קלאס פרי-הנד ונסגור. וזהו. זה היה נחמד, אבל זה לא באמת לא העיקר. אז מה שאנחנו רוצים עכשיו זה, בואו נסתכל על הקלאסים שלנו. זה קלאס פרי-הנד. זה קלאס ליין. וכשאני עובר בין שני הקלאסים, אני שם לב לדמיון מאוד גדול ביניהם. לשניהם יש דרור ושני אפדייטים. באופן הופיע. אבל בוא נגיד ששני האפדייטים, אני לא יודע עד כמה אני יכול להועיל, אבל לגבי הדרו, אני חושב שאני יכול להועיל. למה? בואו נסתכל, פאנל ווייטבורד. אז ככה, האמת היא שאנחנו עוברים פה על כל האובייקטים בשייפ. ופה אנחנו בודקים אם O הוא מסוג פרי-הנד, אז בואו נטפל בו כפרי-הנד ונקרא לדרו שלו. אם O הוא ליין, אז בואו נמיר אותו ליין ונקרא לדרו שלו. אבל למעשה, אם היינו יכולים להגדיר את שני הקלאסים, אז מה שאנחנו שמים לב זה שהדרו הזה והדרו הזה, בוא נגיד ככה, אם פרי-הנד וליין, אם היינו יכולים להתייחס לפרי-הנד ולליין כאל בעצם אל אותו טיפוס, טיפוס אחד שנקרא שייפ, אז היינו יכולים לחסוך בעצם את האיף הזה. את שני איפים האלה, כמובן שבמערכת יותר גדולה זה אפילו עוד יותר איפים. אז אולי נעשה דבר כזה, אולי נגדיר קלאס נוסף ונקרא לו שייפ, והוא יהיה קלאס אבסטרקטי. אין כזה, אין ישות מציאותית מסוג שייפ. או שאני מצייר ליין, או שאני מצייר פרי-הנד. אני לעולם לא אצייר שייפ, אבל המטרה שלי היא שלשייפ, בוא נגיד רגע, אולי לפני זה, בוא נגיד שיש לנו סתם שייפ, עוד לפני שהיא אבסטרקטית,
ונגדיר פה נגדיר פה abstract void draw שהיא לא ממומשת. בוא נסתכל על הדרו הזו ונגיד שהיא צריכה לראות אותו דבר ככה, בנקודה abstract abstract void draw. ונגיד שליין יורש משייפ, והוא בסך הכל דורס את דרו, הוא מממש כאילו את דרו. אותו דבר גם מפריאנד, פריאנד גם הוא יורש משייפ ומממש או דורס את דרו. מה זה נותן לי המנגנון הזה של ירושה? המטרה היא שאני אהיה מסוגל להגיד for each shape s in shape, ובלי לבדוק שום דבר אני פשוט אגיד s נקודה דרו. אוקיי, אבל דרו צריכה להיות זמינה, אנחנו נגדיר אותו כ-internal. עוד בהמשך נחזור מה זה internal וכל הלאה, ומה זה private ומה זה public. אז זאת היא דרו. יותר מזה אני לא צריך להגיד כלום. אם בזמן ריצה מתברר ש-S הוא בעצם אובייקט מסוג freehand, אז הדרו של freehand תופעל. ואם מתברר ש-S הוא line, אז הדרו של line תופעל. וזה הקוד של paint. בואו נזכר מה היה הקוד של paint בהתחלה, כשרק הוספנו את friend ואת line, paint גלשה מהמסך. עכשיו paint בקלות נכנסת למסך עם עוד פונקציה שלמה אחרת, עם מה הוסף. זה בהחלט הופך את הקוד להרבה יותר קרי. בואו נראה את זה רע. מה השגיאה? כן, class line הוא private. שוב, אנחנו נחזור למילה private, בינתיים נגדיר את זה כ-internal. וכנראה שגם את shape נגדיר כ-internal, וגם את freehand נגדיר כ-internal. ננסה להריץ. עדיין לא רק. אוקיי, color לא מוכר בקובץ נפרד, כי בקובץ הזה אין את היוזינגים המתאימים. זאת אומרת, color, אם נבקש מהצ'ופצ'יק להשלים לנו, זה אומר שצריך להוסיף את שם המשפחה שלו system drawing. אם לא נוסיף את שם המשפחה שלו, אז הקומפיילר בזמן קומפילציה, בזמן שאנחנו ננסה להריץ את התוכנית, והקומפיילר ינסה להבין מה כתוב כאן, הוא יחפש את זה, הוא ינסה להדביק לו את זה, ינסה להדביק לו את זה, ינסה להדביק לו את זה, אם הוא לא ינסה להדביק לו את זה, הוא לא ימצא את הדבר הזה. כי השם המלא, השם האמיתי של קלר, זה system.drawing.car, זה השם האמיתי שלו. הקומפייר לא יכיר אותו כקלר סתם, הוא חייב גם את התוספת הזו. אני מניח שבפריהנד זו אותה בעיה. הצ'ופצ'יק. ננסה שוב לארי. עדיין יש בעיה.
הרייליסט אינו מוכר. ושוב ננסה להריץ. גרפיקס אינו מוכר. בשייפ נוסיף לו את היוזינג. ושוב ננסה להריץ. עדיין לא מוכר. דרו. יפה. שייפ, אם אני לא נותן מימוש, אם אין לי מימוש לדרו, אז הקומפיילר אומר לי, אתה חייב שגם הקלאס המכיל יהיה אבסטרקטי. תכף נבין מה זה אבסטרקטי, מה זה אינטרנל, כל המילים השמורות, תכף נעבור עליהם. יפה. נראה שהכל עדיין עובד, ובאופן מפתיע, הכל עדיין עובד. מצוין. יפה, אז מה בעצם עשינו? נחזור לטופס המרכזי שלנו, לקוד המרכזי. היה לנו כאן קוד שטיפל, שבעצם בדק מה האובייקט שנמצא בשייפ. ואם הוא מסוג פרי,